גם אנחנו בחרנו השנה ללמד מתמטיקה עם שבילים חדשים של מטח. לא התאפקתי והצצתי כבר. ותקשיבו, יש כאן פשוט הכל. ובסוף הסרטון מחכה לכם הפתעה ממש מגניבה. אז תישארו איתי. אז יואו! בוא נגדי שנייה להעריך כמה שהכל כל כך יפה ומזמין. חותך בשבילים הקודם ספרי הגיאומטריה הוא בנפרד, אז עכשיו הכל מאוחד. ארבעה ספרים מהממים לאורך. לאורך! ותראו כמה יפים הם. יצרו כאן את שכונת נווה שבילים עם הדמויות המקסימות האלה. ותתכוננו ממש להתאהב במוקי הטוקי. ככה, התלמידים לומדים מתמטיקה בצורה שקשורה לחיים שלהם, ועדיין שמרו לנו על כל מה שאנחנו עובדות בשבילים. ובדקתי. יש לנו כאן גם מדריך למורה, מלא בהמלצות וטיפים, ותמיד נותן לי תעמוד בספר שעליו מדובר. ואפילו, יש לי מקום לכתוב. וזוכרות שהבטחתי לכם מתנה? אז אני רוצה לתת לכם פעילות. תוכלו לשחק יחד עם כל הכיתה. תכתבו לי שבילים חדשים בתגובות, ואשלח לכם. אני בינתיים הולך לשחק קצת עם הארגת אביזרים. חמוד זה, לא?